תומי רותם, אורי שפר, שיר אחד נוסטלגי, חבורה, הישנה, יש אותה עדיין. תומי רותם, אורי שפר, שיר אחד נוסטלגי, חבורה, הישנה, יש אותה עדיין. כולם נרקוד כמו גורילות, כולם נרקוד כמו גורילות. כמו מה? כולם נרקוד כמו גורילות. אוקיי. כולם נרקוד כמו גורילות. נהיינו חבורה לפני המון שנים, עבר המון זמן מאז. הקרנו פה כולם בגבעת זאב, ישבנו במרכז. שבורי הייתה עם השיער הטבעי, וחנוכה היה כבשה. דודו עוד היה אזרח תמים, ואחי היה בגן. זוכרים את הבית ינאי, פרקגה, ירדנית, מעליה, אננס, מורדן. בית ריק של חנוכה, בית ריק של מאיה, בית ריק של אמנון, בית ריק של בורי, פינג פונג אל צר שפר. דאפסטפ, הירח, אמריקאים, שמש, הזולה, בית חינוך, הרדאר, הדינוזאור. אחי חפש לי קו, עדיף 271. אומרים שיש בעיר היום משהו מיוחד. אמנון שוב הולך מכות ואחי השיכור, והם מוצאים את חנוכה ושפר מקיים באיזה חור. קובעים עם קובי, רגע מה קרה? הגי הזה פתעות לקח קו לפסגה. לא נורא, חבית של בירה, בית ריק של בורי, 10 אנשים באוטו של דודו צועק צולי. קוזל אצל מאיה אומרת אל תיגעו לי, ביום כיפור בדרך מוצאים חטלטו לי. שפר הוא מרדן וטומי הוא תומאס, חנוכה אביות ויתר קלקרס, יו. לא נמאס מהגיבה ועד בת ים, תומי, נרדם לבורי באמבטיה. היי אחי, אתה לא מבין, הורדתי אחוזים בבית של חנוכה, זו קצת אפוזים. שפר, איפה הפצל של שפר? וואי, אין לי כוח, אין לי כוח. ביטי, ביטי, ביטי. אחי, אתם באים לבקר אותי במשמרת? עזעים. סאטן! סאטן! בוא איך לשתות משהו, נתחיל עם השתמנות האלה שמה! סאטן! אמנון, אתה בא לעיר? שנייה, שכחתי את הדוגלי שלי רגע, סוגר שבת. וואלה, כחי, בוא נשתה מהתחת אלכוהול טהור ונרדם עם בנק בתחת. אחי, ברור שאני בא, מה זאת אומרת? אני בדרך, מה זאת אומרת? שנייה, אני יוצא מהבית. שומע, אחי, בסוף אני לא בא. דברו איתי, אני בפסטיבל השחללה בדרום מזרח יוקנעם. אז מה ככה? תן לי נייר דליקה. בוא למיטה. אחי, אני כל כך דומה מסי, נעל שרלק שיקו בלבלי אותו. בלבלי אותו. אל תעשה ללביס חשבון. שלא נדע מתומה. אורי שפר, שיר אחד נוסקה לי, חבורה, יש. אורי שפר, חבורה, יש. ראיתי אותך מההתחלה צוחק, אני לא יכול ככה. אתה גומר אותי, אחי. קשה, קשה. נו, תן לי לסיים עם זה כבר. אחי חפש לי קו, עדיף 271, אומרים שיש בעיר היום. יואו, 201, 370 ו-201. אחי, תכלס הקו המהיר זה 272. גם 471, אתה זוכר? 272, הוא היה טוב יותר. אתה זוכר 471 לתל אביב, שאף אחד לא היה עונה. בוא נה, לא אמרנו על המעיין. לא נמאס מהגיבה ועד בת ים. זוכר שאתה מנגן. וגיל הלוי שהצטרפו אלינו ב-2025. הלוי זה. הלוי זה. לא נמאס מהגיבה ועד בת ים. טוניר זה... הופה! סוף סוף! חבר'ה, טייק 50 וסוף סוף הוא הצליח! יא בן סונה.